אוקיי, אנחנו נדגים היום תהליך של Unpublish לדף ב-API. נתחיל בהדגמה. כשיוצרים דף חדש ב-API, ניתן לו טסט 5. הדף נוצר, נוסיף לו properties, נערוך לו תוכן, נפבלש. ברגע שפיבלשנו דף, יש לו view. כלומר, אפשר לגשת אליו דרך הקוד, דרך ה-view, תראו אם אפשר לגלוש אליו. אני אפתח אותו גם באינקוגניטו בשביל להראות שאפשר לגשת אליו גם ללא זיהוי. אוקיי, ערכנו לו תוכן. עכשיו, כדי להעלים דף, שאנשים לא יוכלו לגלוש אליו, לקבל את התוכן שלו לראות, יש כמה דרכים. דרך אחת מאוד נוחה זה להוריד לו הרשאות, מפה. דרך שנייה זה פשוט למחוק אותו, אבל הדרך הנוחה ביותר זה ללכת נקרא Stop Publish. זה ללכת בטולס, ללחוץ ל-Manage Expiration and Archiving, לבחור Expire Date. כתוב Expire Date, אבל בעצם מה שהוא עושה פה, הוא שם תאריך של Stop Publish. זה כל מה שעושה. רשום Expire Date, אבל זה Stop Publish. ואז רשום, The Expire Date must be later than the Publish Date. אוקיי, נעשה Save. שימו לב, הוא רושם לי שהתוכן זה. נעשה Save. The content is expired. שימו לב, הופיע איזה אייקון כזה קטן כזה כאן. הדף לא זמין, כולל גם במצב שאני לוגדין, וגם פה הדף יותר לא זמין. וזה הדרך בעצם לעשות Stop Publish לדף. עכשיו, אם תמשיכו לערוך פה תוכן, לתקן דברים, לפבלש עוד גרסה, בואו נעשה אולי גם עוד גרסה מפה, נחליף לו גם את הדברים, נתקן. אתם תראו, הדף עדיין לא יהיה זמין. הוא לא יהיה זמין כי הוגדר לו Stop Publish. Simple as that. יש פה סיבול קטן. הדרך בעצם להחזיר זה ללכת מכאן, ללכת ל-Tools, Manage Expiration ולעשות Remove Expiration. מה שהוא יעשה, הוא ימחוק את ה-Stop Publish וישים שם תאריך ריק, נל. למפתחים בינינו אני אדגים את זה בדאטאבייס ובקוד. יש טבלה שנקראת Work Content. בטבלה הזאת זה כל הקונטנטים של הדף, של האתר. דף, הקונטנט הכוונה הדף, כלומר הנה השם שלו, מי כתב אותו, ה-URL שלו וכדומה. אחד מהתאריכים זה שהוא created, saved, start publish, זה נקרא stop publish. אתם רואים פה שבעצם יש פה תאריך ושעה, במקרה שלנו זה השעה בענן. אז זה השעה של stop publish. ברגע שאני עושה remove ועושה save, הדף הזה זמין. נקודה. simple as that, הדף הזה זה כאן, לא קשור לעשות publish, כן publish, לא publish. אם אתה את ה-property, את ה-stop publish, הופך אותו לנל, הדף הזה זמין. נעשה פה פעם select content, נלך לסוף. זה הדף שלנו 1167. אתם רואים עכשיו שזה נל. פשוט טבלת ה-work content מוסיפים כל פעם גרסאות, אז זה לא כל כך מעניין אתכם, אבל תדעו שזה נל. אפשר לגשת לקונטנט בצורה מאוד פשוטה, נקודה stop publish, דרך הקוד, להגיד שהוא שווה לנל, וזהו. עושים לו stop, עושים לו דרך קוד, simple as that, והדף יותר לא זמין, וכן זמין בהחלטה שלכם. זהו.